האביב של שימי, כתבה ריקי זקן. כאשר העיר לובשת פרחים וכולם מרגישים מאוד חגיגיים, שימי לובש חולצתו הלבנה וזבובים קטנים מזמזמים לו מנגינה. בעיר של שימי יש פרח אחד יחיד ומיוחד, הפרח ששימי מטפח. פרח פלא שצומח וצומח, ושימי שמח. אחויה, הביטונה, כתמים צהובים בחולצתו הלבנה. ואת ליבו של שימי לא שוברים הכתמים. שימי מזמזם עם הזבובים. כי כאשר העיר לובשת פרחים, מגיעה רוח קלה ומעיפה אבקנים צהובים. כתמי אביב על חולצתו הלבנה של שימי. באים אליו ואל הפרח, הפרח המיוחד ששימי מטפח, ושימי שמח. מטפח את פרחו היחיד המיוחד שצומח וצומח. אבקנים צהובים על חולצתו הלבנה מבשרים את פריחת הגינה. ופוף ופף עם הפה ועם האף, וחולצתו של שימי שוב לבנה. ופוף ופף, שימי מוחה כף. כי כאשר העיר לובשת פרחים וכולם מרגישים מאוד חגיגיים, יש שמחה באוויר של חג האביב.